נשמע ממש קשוח ובאמת עד בלתי אפשרי. גן לא יכול להתקיים בלעדיהם. זה קשה להיות בלי, מאוד מאוד נחוצה, תומכת חינוך. פשוט אי אפשר בלעדיהן. ומה אני עושה בלעדיה? אני לא יודעת כלום. היא יודעת איפה נמצא כל דבר בגן. כמעט ואין אפשרות לקיים עשייה יצירתית בגן. וואו, לדמיין יום בלי תומכות חינוך בגן, אני לא מגיעה. באמת בכל דבר שהיא ככה פועלת, מהסדר והארגון המופתי והיעיל כל כך ועד ליצירתיות הרבה שלה בפתרון כל בעיה. מאוד מורכב לקיים שגרות שהן תומכות בתוכניות לימודים אישיות. כל התהליכים עם ההורים ועם הילדים נהיים איטיים יותר. משהו קשה, מאתגר, לא יציב. עמוד התווך של הגן, היציבות, הביטחון, המקום המוכר והידוע. בלי תומכת חינוך גבוהה בגן, אין יציבות. איך מרגיש יום בלי תומכת חינוך? זה כמו בית ללא בן או בת זוג, ללא חיוך של בוקר, ללא שיתוף בעשייה, בהחלטה, בהתלבטויות. בלעדיה, יום כל כך שונה. מרגישים את החוסר, היא הלב הפועם של הגן. אין מישהו לשתף, לפרוק, ליהנות, לבלות, לשמוח. יום בלעדיהם מתחיל בילדים מבולבלים, עבודים, עושים מה שהם רוצים, כל הזמן בתחושה של בוא ננסה את המערכת, בוא נראה איפה לא ישימו לב. וכשתומכת החינוך נמצאת, היא נמצאת שם, היא נותנת שלווה, משרה עליהם, רוגע, מושיבה אותם ומכוונת. יום בלי נילי זה יום משעמם. אין צחוקים באוכל, אין משחקים ותחרויות. והמאור פנים הגדול שלה, בקבלת כל ילד וילד בצורה אישית וכל כך חמה ואוהבת ועוטפת, ורואה כל צורך של ילד ומעניקה לו את כל הלב והנשמה. זה אין כמו לפתוח בוקר עם תומכת חינוך מוכרת ואהובה, עם מצב רוח, מישהי שמכירה את הגן, מכירה את קצב העבודה, מכירה את הילדים. רונית מכניסה לגן שלנו המון עוצמה, אור, אנרגיה חיובית, אקלים מיטבי. הילדים מאוד מחוברים אליה. אנחנו פשוט לא יכולות בלי תומכות החינוך שלנו. מעריכה מאוד מאוד את התומכת חינוך. אין עליכם בעולם. ואנחנו לא מוותרים עליה אפילו לא ליום אחד. אנחנו אוהבים אותך ולא יכולים בלעדייך. אוהבת אותך.